אז השאלה אם... אחת, בוא נגיד שרק אחת מוצר לשמוע. כן, רק אחת מוצר לשמוע. אבל זה בסדר, כי בכל בשורה טובה יש גם את הרע שלה. טוב, עכשיו בוא נסביר למה בשורה רעה היא בכלל בשורה טובה, ולמה בשורה טובה היא בכלל בשורה רעה, ולמה בשורה הכי רעה היא הכי טובה, הכי טובה, הכי רעה, וכו' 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 וכו'. אז עובד ככה, סתם. זה לא כל כך נכון, נסביר. כשמישהו אומר לך, תגיד לי, בשורה רעה או בשורה טובה, אתה אומר לו, אוקיי, אז בוא נסביר את הרציונל. בעיקרון זה עובד ככה. כל בשורה טובה היא גם בשורה רעה. למה? למה כל בשורה טובה היא גם בשורה רעה? ולמה כל בשורה רעה היא גם בשורה טובה? אם קיבלת את הטוב. במה תלוי טוב, במה תלוי רע? טוב תלוי בזה שאתה רוצה את מה שאין לך. סליחה, טוב תלוי בזה שאין התנגדות במה שאתה רוצה למה שיש. רע תלוי ברמת התנגדות בין מה יש למה אתה רוצה. יש בינם שבדק בבוקר מה יש לי או מה אין לי, יש בינם שבדק בבוקר כמה אני רוצה את מה שיש לי, כמה אני לא רוצה את מה שיש לי. לא משנה לי בכלל אם יש לי או אין לי, משנה אם אני רוצה את זה או לא. כל אחד ומה שחשוב לו בחיים. היה אחד שהיה חשוב לו לוודא שיש לו, היה אחד שהיה חשוב לו לוודא שהוא רוצה את מה שיש לו. עכשיו, בשורה טובה היא גם רעה. למה? כי היא מגדילה אצלך את הרצון. בית מסוים היא ממלאת לך את הרצון, נכון שאתה רוצה? יהיה לך את זה, אתה כבר מעכשיו יכול למלא את הרצון. אז מה, יהיה לי את זה? אז אני רוצה את זה עוד יותר, כי אני חושב שזה אפשרי. אז זה בעצם בשורה רעה. נגיד שאתה רוצה משהו, ואומרים לך, אל תדאג. בסך הבשורה טובה, אתה יודע, זה יקרה ככה וככה. נגיד, כמו בתוכנית הישרדות, נגיד, שעד שכבר שכחת למשפחה שלך, אומרים לך, מכתב מהבית. מכתב מהבית, עד שהתרגלתי לזה מכתב מהבית, מצד אחד, בשורה טובה, מצד שיש בשורה רעה. למה זה בשורה רעה? כי בעצם מזכירים לך את מה שניסית לשכוח. יפה. מה עכשיו, נגיד שאתה בא להישרדות, אומרים לך, אתה יודע, ידגו, המשפחה שלך מתה. אוקיי, זו בשורה מאוד רעה, מצד שני, אוקיי, אני איפה לחזור, אפשר להישאר פה. יש לך יותר... תקשיב יותר אנשים. מה? אני מסביר עוד פעם. בשורה טובה, פירושו, בעתיד יתמלא רצונך. בעתיד יתמלא רצונך, מצד אחד זה מולך את הרצון כבר עכשיו. מצד שני, זה מגדיל לך את החיסרון. כי אתה אומר, אם אני יודע שבעתיד יהיה לי ככה, אז למה זה כבר לא עכשיו? כנעל לגבי בשורה רעה. בשורה רעה מצד אחד אומר, אתה יודע, בעתיד רצונך לא יתמלא. מצד שני, היא גם טובה. כי אם אומרים לך, בעתיד רצונך לא יתמלא, אז מעכשיו אתה כבר פחות רוצה... מתכונן. אתה כבר פחות כבר נאחז ברצון שלך כבר עכשיו. עכשיו, מה הבשורה הרעה ביותר בעולם? כל בשורה רעה, מה שרע בה, זה שהיא לא מספיק רעה. כל בשורה רעה, מה שרע בה זה שהיא לא מספיק רעה. תבין כמה הפוכים אתה מקבל. כל בשורה רעה, יש לך מלא נשק. כל בשורה רעה, היא רעה, רק היא לא מספיק רעה. למה? כי כל בשורה רעה, יש בתוכה גם תקווה. לא משנה איזה בשורה רעה מבשרים לך, אף פעם לא אומרים לך, אתה יודע, זה... כאילו שום בשורה רעה לא גורמת לך לחשוב שזה לא יכול להיות אחרת. אין בשורה רעה שכשמבשרים לך אותה, אתה חושב שלא יכול להיות אחרת. הבשורה הרעה המוחלטת היא, תקשיב, יהיה לך רע? אתה כל כך משוכנע שיהיה לך רע, עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב אחרת. אבל אם בישרו לך את הבשורה הרעה ביותר, אז כבר לא רע, אז היא בעצם זו הבשורה הכי טובה, כי בעצם לא יכול להיות יותר רע. רע לך בגלל שאתה רוצה את ההפך, אבל אם אתה תקשיב, יהיה לך רע, ושכנעו אותך שיהיה לך רע עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב אפילו שהבשורה הזאת לא תתממש, אז היא כבר הייתה בשורה טובה, כי אתה כבר לא מפחד מזה יותר. ראיתי מנגיד בעם פחד שיהיה לו דבר רע, ובעצם בישרו לו בשורה רע, אתה יודע מה בשורה רע? שמה שאתה מפחד בטוח יהיה, אם הוא באמת יחשוב שזה בטוח יהיה, זה בעצם הציל אותו בעיקר בשורה רע. לעומת זאת, אם נגיד בן אדם, נגיד, היה חולה סופני, הוא לא היה בשורה טובה, הרופאים נתנו לך סיכוי לחיות. מצד אחד, בשורה טובה, מצד שני, בשורה רעה, למה? כי אם אמרת לו, הרופאים נתנו לך סיכוי לחיות, עכשיו זה הגדיל את, הגדיל את הרצון שלו לחיות, ועכשיו מרגיש עוד יותר רע מזה שהוא צריך למות. מה המסקנה? המסקנה היא שהבשורה היא לא טובה והיא לא רעה. הכל תלוי בקיצון. בכמה זה מחויב הדבר. אם אומרים לך בשורה רעה שמחויב שזה רע, מבחינתך זה בשורה טובה בכלל. כי אם אתה אומר, בטוח יהיה רע, אוקיי, אני כבר לא רוצה, זה כבר לא רע. לעומת זאת, בשורה טובה יכולה להיות רעה בכלל. אתה אומר למי שאתה רוצה, אני אבשר לך בשורה טובה. יום אחד, נגיד שיש בן אדם בודד,
נראה לו מזה שהוא בודד, עד שהוא כמעט מתרגל לזה. אני מבשר לך בשורה טובה, אני רואה בכוכבים שיום אחד אתה תמצא אהבה. הפכת אותו לאומלל. כי עכשיו עוד יותר אני אומר, ומתי אהבה היום הזה? ולמה זה לא עכשיו כבר קורה? אומרת, הבשורה הטובה בכלל עשתה נורא. ולכן, מה המוח עושה? כל פעם שהוא רואה שרע לך, הוא ישר עושה לך טוב, כדי שלא תוותר לגמרי. היה חדה לא רע, ואז הוא ניסה להילחם בזה. ואז מה קרה? נלחם, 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 ראה שהוא לא מצליח, עד שהוא כמעט התייאש. עכשיו, אם הוא היה מתייאש לגמרי, היה נגמר המשחק. מה קרה? אמרו, בוא ניתן לו דבר טוב, בוא ניתן לו להצליח, ואז בעצם הוא הצליח, ואז אתה לא תקווה. ואז אתה לא תקווה, המשיך, עכשיו לקחו לו את התקווה, אז הרגיש עוד פעם רע. עכשיו, זה מסופר סיפור על בן אדם שהיה צדיק כל ימיו. לא היה אדם אחר שהוא היה, מה שהיה כל ימיו. הצדיק כל ימיו אחרי שהוא מת, לאיפה הוא הלך לגן עדן. הרשע כל ימיו, לאיפה הוא הלך ל... מה קרה בסיפור הזה שלא סופר? עד כאן זה הסיפור הידוע. מה סופר בהמשך הסיפור? דרך אגב, היו אנשים שמתו מוות קליני, והיו צדיקים שאמרו שהם ראו את אלוהים ועליהם טוב, והיו רשעים שאמרו את המפלצות ואת השדים וזה, יאללה, זה סיפור שסופר. מה לא קרה? הם לא סיפרו מה קרה אחר כך. הם ראו רק את התחלת הסיפור, הם לא ראו את סוף הסיפור. מה קרה? למה אני יודע שהם לא ראו את סוף הסיפור? כי הם חזרו לפה מהר מאוד. זה לא שהם היו באמת מתו כמה שנים, ואחרי כמה שנים הם סיפרו את הסיפור. היה מישהו שמת ואחרי כמה שנים הוא חזר לספר את הסיפור? לא, הוא מת. אחרי שתי דקות, הוא אומר, סיפרתי מה ראיתי שהלכו לעשות לי. כן, אבל לא ראית מה קרה אחרי זה. כל אחד שמת, לצורך העניין בסיפורים האלו, הוא פשוט, כל הפחדים שהוא פחד מהם, כל הפחדים שהוא דחי כל השנים, קפצו לו למוח. כל מה שהוא חשב דברים יותר שיקרה לו, קפץ לו למוח. זה הכל. זאת אומרת, אם אני אגיד לך, מה אתה חושב, שאתה רשע או צדיק, צריך לבחור תשובה אחת. ואני אגיד לך, אם אתה חושב, נגיד לי צדיק, איזה דברים אתה חושב שיקרו לך אם אתה צדיק? אם אתה תמות, אתה חושב שזה יקרה לך, נגיד, בתפיסות האלה הדתיות. נגיד, אני חושב שאני רשע. מה אתה חושב שאיזה עונש מגיע לרשע? זה. כל הפחדים קופצים לך למוח. בכל מקרה, מה היה בהמשך הסיפור? מה היה בהמשך הסיפור? לא, אני אסביר לך מה כתוב, אני אסביר לך את הסיפור. זה מסופר בספר למתקדמים. בכל מקרה ככה, אלוהים הכניס את הרשע לגיהנום. מה קרה? הרשע סבל, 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 ניסה להילחם, ניסה לצאת, ראה משם את גן עדן, ניסה לצאת, לא הצליח. מה עשה הרשע אחרי שניסה, ניסה, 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 ניסה להילחם? הפסיק להילחם, נכנע. אוקיי, ברגע שהוא נכנע, התחיל להתרגל, נכנע. מה קרה נכנע? לא סובל יותר. אוקיי? מה עשה אלוהים? אמר, אני רואה הרשע הזה לא סובל יותר בגיהנום. מה עשה? אמר, אני עכשיו צריך לתת לו תקווה מחדש. אמר, בוא נוציא אותו לסוף שבוע בגן עדן. וואלה, סוף שבוע בגן עדן, בא בן אדם, אמר, וואלה, יש תקווה, אני רוצה להיות פה. אין? יום ראשון, אמרו, חזרה לגיהנום. אוקיי. ועכשיו היה לו רב בגן עדן, הוא זכר שהוא היה בגן עדן קודם. בכל מקרה, אלוהים עשה את זה כמה פעמים, עד שזה כבר לא עבד יותר. לא עבד יותר, עכשיו כבר הוא יודע, אין ביום. נכון שהוא מוציא אותי לטיול בגן עדן בסוף שבוע, אבל ביום ראשון מחזיר אותי לגן עדן עוד פעם. אלוהים אמר, עכשיו אני צריך לעשות לו פיתוי יותר גדול, אני צריך להגיד לו, שבוע שלם בגן עדן. כאילו שהוא כאילו התרגל לגן עדן וזה וזה, שיתרגל. קיצור, השבוע שלם בגן עדן, ואז החזירו אותו לגיהנום. סבל, אחר כך התרגל. עכשיו, מה קרה? עכשיו, מה קרה? אז אלוהים אמר, אני עכשיו צריך לעשות מניפולציה חדשה, אני צריך להגיד לו שאני מוותר לו על הגיהנום, שהוא יהיה הכי שמח, ואז נזרוק אותו חזרה לגיהנום. קיצור, בא אלוהים אמר, תקשיב, אני מוותר לך על הגיהנום, מוציא אותך לגן עדן, הוא אמר, באמת, שמח, תודה, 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 ואלוהים אמר, זה אני עכשיו הולך לדפוק אותו, הכניס אותו לגן עדן, והופ, שלח אותו חזרה לגיהנום. סבל בגיהנום. עכשיו, מה קרה? אלוהים אמר, טוב, הוא עוד פעם מתרגל כבר, צריך לעשות פטנט חדש. מה נעשה? נוותר לו על הגיהנום, נכניס אותו לגן עדן ונשאיר אותו שם שנה שלמה. עד שהוא יתרגל וזה וזה, ואז נוציא אותו חזרה לגיהנום. גם לזה הוא יתרגל. בקיצור, הייתה בעיה רצינית לפתור דבר, כי כל פעם, כאילו, כדי לעשות לו רע, צריך לעשות לו טוב. בקיצור, מה שקרה בסופו של דבר, שאלוהים נכנע. אמרו, תקשיב, אתה רוצה גיהנום תהיה, רוצה גן עדן תהיה, ואז הוא בעצם הרגישו בגיהנום, כי אז הוא כבר לא יודע מה לעשות עם עצמו.
ואז הוא מבין שזה לא משנה, ואז הוא נכנס לגן עדן. עכשיו, מה היה בסיפור על הצדיק? הצדיק היה בגן עדן, אבל הוא נהנה, הוא כבר שכח את הימים הרעים. מה עשה לאי? הוא אמר, זה כבר לא נהנה יותר מגן עדן, אני זרוק אותו סוף שבוע בגיהנום. אוקיי, התרגל גם לזה. אמר, טוב, אני יודע, אבל שבור ראשון אני חוזר לגן עדן. אמר, לא, עכשיו אני צריך לבוא לצדיק, תקשיב, אתה, התברר טעות שאתה בכלל גיהנום לנצח. גיהנום לנצח, ואז החזיר אותו לגן, אמר, תודה, הצלת אותי. אז פעם באה שאמרו לו, אתה גיהנום לנצח, הוא כבר הרגיש לא מאיימים, אני אמרו לו, עכשיו אנחנו נגיד לו גיהנום לנצח, נזרוק אותו לשם שנה שלמה, ואז נוציא אותו לגן עדן. בקיצור, מה המוסר הסקל? עכשיו יבוא הבן אדם ויגיד, לא, אתה לא יודע, שם זה גיהנום אחר וגן עדן אחר, מסוג אחר, נכון? שם זה גיהנום, משהו שאנחנו לא מבינים אותו, זה רע בלי שיהיה לך טוב. והטוב שיש שם בגן עדן זה טוב בלי שיהיה לך רע, נכון? אבל אז נשאלה השאלה, אמרתי לו, תן לי דוגמה, אתה יכול לתת לי דוגמה לדבר כזה פה בעולם? אני לא יכול לתת לך דוגמה, כי אם זה דוגמה, אז פה הטוב והרע הולכים ביחד. לא יכול, לא, אין שום דוגמה. אמרתי לו, אז אם אין שום דוגמה, אז מי החליט שהרע הוא רע והטוב הוא טוב? אם אתה אומר שזה לא דומה בשום צורה למה שקורה פה, אז למה החלטת שגן עדן עדיף וגנום לא עדיף? אולי עדיף גנום ולא גן עדן? אולי אין הבדל ביניהם בכלל? אם אתה אומר שגנום והגן עדן הם לפי מה שיש פה טוב ורע, אז תאמין שזה מטופש. ואם אתה אומר שזה לא לפי מה שיש פה, אז מה זה משל, מי החליט שזה יותר טוב מזה? מה זה אומר? עכשיו לגבי בשורה רעה, בשורה טובה, שכל בשורה טובה היא גם ממלאת לך רצון, אבל היא גם יוצרת לך חיסרון. ולהפך, כל בשורה רעה היא גם יוצרת לך חיסרון, אבל היא גם מצד שני מקטינה לך את הרצון. כי אם יש משהו שאתה חושב שהוא לא אפשרי, אז אתה גם פחות רוצה, ואז אתה פחות סובר. אז אותו דבר. אלא אם כן, אם בשורה רעה באופן מוחלט, או בשורה טובה באופן מוחלט, שאז זה נגמר לך הרצון, ואז זה מתקזז. הבנו? רגע לפני המוות, זה בן אדם יכול לפרש את זה כצורה הכי רעה, הוא מסיים את החיים, זה יכול לקרות לו שם משהו? תראה, אני אומר כזה דבר, אתה תתמקד באיך להרגיש טוב פה. אם יש לך פה את כל המידע, פה תצליח להרגיש טוב פה, אני מדבר איך להרגיש טוב שם. אם תלמד להתמודד עם הפוטנציאל של הרע, לא יכול להיות לך רע בשום מקום אחר. ואם ישנו את מערכת החוקים במקום אחר, אז אין לזה שום משמעות וזהו. למה? אני יכול כל זמן שזו אותה מערכת חוקים, נניח ששם זה מערכת חוקים פה. נניח, אם כן, זאת אומרת שאם תשתלט על מערכת החוקים פה, יש לך... ואם אתה אומר לו, שם זה מערכת חוקים אחרת. אז אם מערכת חוקים אחרת, אז אין לי איך להתכונן אליה. אם אני אומר לך, תכין חללית...